אייכה, אייכה, איפה אתה? לאן נדרדרת? לאן נפלת? ניסיונות הדור האחרון הם יהיו ממש כמו אש, אז מי הוא זה ואיזה הוא שמכניס אצלו בתוך הכיס או אצלו בתוך הבית מכשיר שכל כולו בית חרושת לסטרח, בית חרושת לעבירות. אין דבר שבלעדם קטרוגים, קטרוגים בשמיים כמו בזימה וליאוף. אתה משחק עם החיים שלך, אתה משחק באש. להיכנס לאתר האינטרנט, זאת אומרת אני הולך כרגע להתאבד, להתאבדות מוכנית, וזה לא רחוק מתאבדות גשמית. שום טענות ומענות לא יעזור לאדם ביום הדין. רבותיי, תבינו, העולם לא משחק ילדים. העולם לא יפקר, יש בעל הבית של העולם ויש דין בדיין. כל הצינופת בעולם בקו ידך. אתה חושב בעולם מבטר לך? שותק לך? כל האומר הקדוש ברוך הוא בצד ובתוכיו? בעולם לא מבטר על דברים כאלה. בורא עולם זועק, צועק לנו ואומר, אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר לא יכילו המים. אתם יודעים כמה מכשירים הללו ישחיתו ומשחיתים כל רגע ורגע את העולם הזה? יום אחד דיברתי פה על הפייסבוק, יצאתי החוצה, בא אליי אחד אומר לי, הרב, אתה דיברת, אתה חושב שאתה יודע מה דיברת, אבל אתה לא יודע אפילו מה אמרת, אבל זה לא מה. אומר לי, אני הייתי נשוי חודש, חברה הכי טובה שלי, כמה שנים ביחד, התחתנו, היא נכנסה לפייסבוק. אחרי חודש היא כבר הייתה עם מישהו אחר והתגרשנו מהפייסבוק. עבירה מטמטמת ליבו של אדם, טומאה מטמטמת את האדם ועושה את האדם משוגע עד שלא מבחין בין טוב לרע. קדושים תהיו, רבותיי, קדושים תהיו. אני יודע שבורא עולם אמר לי להיות קדוש, שאני מבדיל את עצמי מכולם, אז אני נקרא קדוש. בית שיש בו אינטרנט, שכינה לא נכנסת לבית הזה. מלכה רבלה נכנסים, הבית הזה בסכנה. אם יש קדושה וטהרה אני נמצא, אם יש פריטות אני מסתלק. היסוד של התחברות לתורה דורש בידול, דורש היכנסות לתיבת נוח, דורש התנתקות מהמצריות. הבית היהודי היום הוא בית שאם אתה לא סוגר אותו מכל אותם מפלצות ורוצחים לא יישאר לך כלום. אתה מלא תורה, מלא גמרא, מלא הלכה, מלא הכל. מי שאמר מביא אותך עד הביוב. איך אתה נותן לו שיעשה חלב? כל מה שאתה עושה בהצדקות שלך, מהתורה שלך, אתה מוכר את הכל בנזיד עדשים. מה, אתה אוסף זכויות כדי שזרוק לך אותם לפח ההשפעה? למה? מה, לא חבל? למה ביד אחד לבנות וביד אחד להרוס? הרב עובדיה פרסה, כשסופר שיש לו טלפון לא קשר, אסור לקנות ממנו מסוסים. הוא פרסה שמגיב שיעור מזכה הרבים שיש לו טלפון לא קשר, אסור לשאול אותו שאלות בהלכה. אין אפשרות שתירה תהיה מעורבת עם הרחוב, עם החוץ. תירה צריכה להיות בטהרתה. אייכה, איפה אתה? לאן נדרדרת? לאן נפלת? איפה אתה? תסתכל! באיזה בוט אתה נמצא? אייכה? כשאני שואל איפה אתה, סימן שאני מתעניין בך. איפה אתה? תחזור אליי. גם מהמקום הכי רחוק שלך, איפה אתה נמצא? להביא הביתה את האייפונים, את כל הדברים האלה, את כל המכשירים, ולבקש שיהיו ילדים טובים. אין כאלה ברכה. להתאבד ולבקש שלא יקרה לי שום דבר, אין כאלה ברכה. בואו נוותר משהו למען הקדוש ברוך הוא. בואו נוותר משהו משלנו. בואו נקבל בנים טובים. בואו נקבל בנים טובים. בואו באמת נראה לקדוש ברוך הוא שאכפת לנו הכבוד שלנו. זה נקרא רשת, ככה זה נקרא רשת האינטרנט, וזה מפיל כמו רשת. מי שנופל לשם, היצר קושר אותו ויש לו אותו בידיים. מי שיש לו אינטרנט יש הרבה יותר גרוע מעיתונים חילוניים. הוא מוציא את עצמו מכלל ישראל. הוא יכול ללכת לבוש איך שהוא רוצה, אבל יקרה שהוא בתוך עם ישראל והילדים שלו יגדלו לתפארת ויהיה לו סייעתא דשמיא שישכח מזה. ממות רוע העולם לא קם ארס וחורבן רוחני כמו האינטרנט. נשים יקרות, עוזבות בית, עוזבות ילדים, עוזבות את הכל, שנבין באיזה ניסיון נמצאים. איך אנחנו נמצאים?
איזה ניסיון יש לנו. השטן החליט להחריב את היהדות, להחריב עד השורש. אפשר להישאר אדישים? כל גדולי ישראל, רב חיים קניאבסקי פוסק ייהרג ואל יעבור. אתם יודעים מה זה ייהרג ואל יעבור? פשוט, אם מישהו יבוא עם אקדח ויאמר, או שאתה מחזיק אייפון מתונף או שאני יורה בך, אתה צריך להגיד, תראה לי, זה ייהרג ואל יעבור. רב חיים פסק ייהרג ואל יעבור. מרן הרב שטיינמן אומר, מקור כל הצרות שיש היום זה מהאינטרנט והאייפון. מרן האדמו"ר מצאנז, זו מלחמה להשם בעמלק. מרן האדמו"ר מגור, הטכנולוגיה הזאת היא העבודה הזרה של דורנו. אז כל גדולי ישראל מדברים על עמלק, יורג ועל יבור, ואנחנו מבינים מה גודל החומרה כאן, איפה אנחנו נמצאים. כאשר משיח יבוא, מי שנלחם, מי שיעמוד בניסיונות, הוא יזכה להיות מאוכלי שולחנו של משיח, ומי שלא, לא, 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 לא. כל האייפונים האלה בכל הכלי המשחית, הם פשוט מאבדים נפשות, הם פשוט נפשות התורות. להכניס מכשיר שנאסר לתוך החדר, לתוך היד ולתוך הכיס, זה אומר רחמנא ליצלן להכניס את מלאך המוות לתוך החדר ולתוך הכיס. הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. ואיך איזו רוע גדוי לעזויס וחוצוסי לליקים. איך אני יכול לקחת את הכוחות שהקדוש ברוך הוא נותן לי, שאני אשתמש בהם נגד רצונו יספורך? ניצוץ אחד של אינטרנט יכול לשרוף עשרות שנים של יראת שמיים. עצם העובדה שאתה צועק לא חטאתי, זה עבירה גדולה. כי הרב אוזנר אומר, זו עבירה. הרב שטיינמן צועק, זו עבירה. פאי גניבסקי, עבירה. הרב עובדיה, זו עבירה. כולם אומרים לקעקע, יריק ואל יעבור. מה אתה אומר, זה בסדר, הכל בסדר, תרגע, לי זה לא יקרה. אם אמר לך הרב עוזר שיש עכשיו הלכה, הלכה שיצא, ששוחט, שיש לו אינטרנט, שחיטתו פסולה. אדם שיש לו אינטרנט ועושה ספר תורה, או מזוזה, פסול. נקודה, תראה לאן זה הגיע. מוריי ורבותיי, צריכים לדעת שמי שמחזיק את המכשיר הזה איתו ביחד, הוא צריך לדעת שכשהוא קורא קריאת שמע כל יום, השם אחד ושמו אחד, הוא שקרן. מעיד עדות שקר בעצמו, איך אתה מעיד השם שמאי ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אין תירוצים, שום דבר. עמוד דום. התייצבו! וראו ישועת השם. אני השם לא שניתי. הקדוש ברוך הוא לא ישנה את התורה שלו בגללך. לא! בגלל שאתה יש לך נטיות לטומאה, ואתה בדור קשה. הקדוש ברוך הוא לא משנה את התורה לפי הדור. כל גדולי הדור, תגיד יש לך איזה רב שמתיר, כל גדולי הדור סופרים, ואתה נשאר בשלך, אתה טמא. איך אתה מסוגל להחזיק כזה מכשיר נגד כל מעורי עולם? כל מעורי עולם. אין תירוצים לגמרי, אין תירוצים, נגמרו התירוצים. אז יצר הרע רוצה לחדור אליך, רוצה להיכנס, רוצה פינה. איך נלחם בו? הוא מאש! אנחנו בשר ודם, איך נוכל עליו? אומר בהשם טוב להגיד לא! אחד, וזהו. יצר הבא אליך? לא! אמר רב, כל המגרה את היצר הרע בעצמו חייב נידוי. וכן רבי עמי אמר, נקרא עבריין, שכך אומנותו של יצר הרע. היום אומר לו עשה כך, ולמחר עשה כך, ולמחר אומר לו לך עבוד עבודת כוכבים, והולך ועובד. אמר רבי עמי, כל המביא עצמו לידי ערעור, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אלוקי נשמה שמצאת בי טהורה, ואני צריך להחזיר אותה אחרי 120 שנה נקייה. איך אני אוכל להחזיר אותה נקייה עם אותם מסכים? איך אפשר? איך ייתכן? אחי היקר, ביום שאתה תחליט שאני רוצה יראת שמיים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ותחליף את הפלאפון לכשר, אין לך מושג כמה רחמים יימשכו מהשמיים עליך. ביום שאתה תנתק את אותו מכשיר של נקרא אינטרנט, כמה רחמים וכמה הקדוש ברוך הוא ישמח בך. אומרים חז"ל הקדושים, אין יצר הרע נכנס באדם אל הדרך אליי. בכפתור אחד עוברים לגיהנום. הכל מתחיל מהעיניים. אם העיניים קדושות, כל הגוף קדוש וטהור. עיניים קדושות, כולך קדוש. בואו נתן לי עיניים, כל כך שבירים. הוא נתן לי עיניים, נתן לי פה, נתן לי איברים. אני אלך, אחזיר הדגל תורה טובה. כי על כל ראייה וראייה שאדם פוגם, כדם רבנו האריזה, צריך לשבת בתשובה כל החיים שלו.
העין זה גימטריה 70, רומז 70 שנה איסורי איוב. עיקר הצניעות והקדושה היא בדברים שאף אחד לא רואה, את שהאדם עושה, וזהו עיקר גגלות האדם כשהוא נזהר במה שרק הקדוש ברוך הוא יודע. הדר הוא לכל חסידה, גדולי עולם חזרו בהם מפסקים שלמים. בגמרא מלא תלמידי חכמים, יראי שמיים, גדולי עולם, תנאים, חזרו בהם, הדר בה, חזר לו. מה זה טעות לחזור בי? זה בושה לטעות? זה בושה לתקן? זה בושה להישאר טועה, זה בושה להישאר גאוותן ונעמוד על דעתי, רק שלא יראו שאני חזרתי בי ואני, מה אני כזה אפס שאני חוזר בי? זה הגדולה של האדם שיודע להגיד טעותי. אייכה, שאני שואל איפה אתה, סימן שאני מתעניין בך. איפה אתה? תחזור אליי. גם מהמקום הכי רחוק שלך. איפה אתה נמצא? תחזור אליי, תחזור אליי.